טוב, אז מה קורה אנחנו בעוד סרטון חדש? אני מצלם לכם ככה כי אתם לא שומעים אותי מדרך המחשב. אני צריך לקנות מיקרופון. ואז כל העניין. טוב, אז חברים, אני עכשיו... זה לא המשתמש האמיתי שלי, זה המשתמש השני שלי. משתמשים בגלל... רגע, למה? בגלל ש... אחד זה הרגש ואחד זה משתמש גיפטים. אז זה כאילו מיוחד למשתמש גיפטים. אוקיי? אני יודע מה... אוקיי, רגע. נראה לי נתקע לי. המיקרופון שלי באזני נחבא, נשים רילורד. אני תחצו לרעש פה, הרעש שלי יוצא בעניין. אנחנו קוטן עליו. נשים ברדי בינתיים. רגע. אוקיי, עכשיו הוא עובר. עכשיו אני מקווה שלא ישמעו אותנו, לא ישמעו את החשוב כל כך. תקשיבו, אני עושה מעברר. רגע, בואו נשמע. לא יודע אם זה עושה לכם כל כך רעש, אבל חם לי כל כך. טוב, נכבה אותו, לא עושה לכם רעש. אז שמתי 4. בואו נראה מה יש בשוק. יוש ג'אבה. לא, אני חייב את זה. ואני לא יודע. כי מצד אחד אני חוסך לבאזל פאס. אני לא קונה את זה, אני לא יודע. יש לי כרגע 700 ויבקס ופה יש לי 200. איזה בחירה קשה זה. טוב, נראה. רק מכבה את המיקרופון כדי שלא ישמעו אותי. אני אנסה כמה שיותר רגע להעמיד לכם אותו. להעמיד לכם את המקלגת, סבבה. במיוחד בטלטל אולי. לא, אני לא קפצתי. אומייגאד. יש כאן סנייפר. זכרתי מכוון עליי עם איזה סנייפר, אני יודע. אני השגתי הרבה זמן בטח יקרוס לי. אבל פגוע שם 0. אני רוצה ללכת אליו כי בטח יש לו הילים. אני אגיד לכם למה אני לא אלך אליו. דבר ראשון, יש שאתם רואים אני בלי כל כך הרבה HP. זה פיסטול? כן, אז אני לא אקח כמו שאני... כן.
טוב, אני לא מוצאת אפילו פיל. עוד פעם מעולה. שיחקת איתו לא להשאיר לבד. לסדר יפה. אני אומר לכם שהם כולם כמעט בנוקים. טיפה נשללקים כרגע. נהיה חכמים רגע. אשכרה אף אחד לא בא לפה עדיין. Jetzt kann ich hier Statik. תפתמת אני כבר אלך לידרופ, למה אין לי כוח לחזור ללוט שלי.
אני מסיים פלדת כי זה משתמש חדש. טוב, עזבו חברים. אחר כך אני אסתכל את זה, לא עכשיו. טוב, חברים, אני אשים את כל הנשקים שלי. אני פול בניות. אני חושבת שאני אתן את זה בנים. רק שהגימל פותח את הפרצוף. הוא פותח את הפרצוף, אבל יש לו שם בם כחול. וכמובן שנראה לי איזה גרוע אני לעשות את זה. כן, כמובן. כשלקחו את זה, כן? לא שילום אותו. אני לא אשתמש כתים. לקחת את זה.
בשוק ברוב שרגע יצא לי את זה, אוקיי? אני יוצא לי סתם חרא. בלט, אני בלי נשק מהיר. זה דו! חומולדו פאק, איזה מטומטם אני. אוי, דפק איזה גרוע אני. גיג'י חברים יקרים. סקארם. וואי, איזה ניצחון. טוב, בואו נצא ללובי. נראה לי עשיתי הרבה מאוד קווסטים. אולי קיבלתי משהו בפאזל פאס. אני חייב את הג'אבה, בא לי ג'אבה, בא לי ג'אבה. בא לי את השיחקות של הג'אבה. יהיה לי את השיחקות של הג'אבה. וואי. פאק. מה? קיבלתי כזה ופיקקס. גם קיבלתי גלימה. סופרמן קיבלתי. אשכרה. תקשיבו, חסר לי 300 דיווקס לקנות את הריקוד. אם יש פה 300 דיווקס, אני הולך עכשיו באמת, אני לא צורק איתכם, לחרוש עכשיו, כדי להשיג את כל הדיווקס, ולקבל את הג'אבה. ואני מתחנן אליכם. הלוואי שיש פה 300 דיווקס, מה אתם אומרים? יש או אין? עדיף שגם נותנים את השירים, מה אתם אומרים? עושים גם שירים שאני אשחק עכשיו. סבבה? פס. מוכנים? 3, 2, 1 ו... לא. אוי, דיווקס אחד רק. וואי, יהיה לי רק 300 דיווקס. אולי אני אקנה את הבדל פס מה נורא? יש כאן הרבה דברים. באמת אפשר לקבל פה תזכיר של סופרמן? באמת? אוקיי, תקשיבו טוב. תקשיבו רגע חברים, אני אתחבר מהמשתמש השני ואני אחזור אליכם. טוב אז חברים, נכנסתי מהמשתמש השני. עכשיו אני אשים לנו קצת שירים כמובן, נשים שירים בינתיים. נשים שירים, על הדרך שגם משחק. מה נשים? יוטיוב? כן. מה נשים אמירנדל? מה נשים לי? מלכת הדור נשים. לפני חודש. Hey, what's your name? My name is Tomato. Wow, sorry. מה אני רואה? לא נשארתי אף פעם.
ואת רוקדת ברחובות שלי שקט. אני איתך כל החיים שלי, מה עוד אפשר לתת? ואין טבק, נעשה שבת, את אישה של פעם, אני בטח, את מלאך עצוב, והכל את יודעת, ואת מלכת הדור, אבל זה דור שבת, ואם נאמר אמת, אז את כפייה טובה, אם כבוד היה גשם, אז את רטובה, אני נתתי לך עולם, כשכל המילים בעולם לא הספיקו, הייתי נותן אהבה, זורק את הבגדים, נותן עניבה. תגידי לי איפה את עניבה, כשכל השירים בעולם לא הספיקו, הייתי מוצא נחמה, הייתי מצני שותה את הבר, עוד כמה רגעים זה מה שנשאר. תגיד שלי אף פעם, ולא אני מת, שאני מפרשיה, שאין לתת, ואין טבעת, אני עושה שבת, אישה של פעם, נתתי לך עולם, כל המילים בעולם לא הספיק, הייתי מחפשים אהבה, זאת הבגדים, אני בא, לא הספיקו, הייתי צופת יש לי הרגשה שבקרוב את תעזבי, בדירה החדשה תמשכי את הראייה, תמיד אהבת אותנו ואף פעם מעציב, מספיק שאת סובלת כי אתה האיש שלי, יש לו לנחם לכל הסוף הבטרי, ונשאר כאן הזאת שנחתנו תורי, תצחקי עליי אחרי פחות מחודש אכזרי, את אישה של החיים אבל חיים שלי תראי. אנחנו כאן, באמצע העולם, סוחבים את החיים, כמו כולם, את היית לי סם, באמצע העולם, רק תגידי לי משהו. קמבלה זה סגרת ממ"ד. אוי כניסה! מה? זה מטומטם שלי נודשן? איזה מטומטם? ניקוי רצפות מושלם בצעד אחד פשוט. אז זה מטומטם אח שלי מנודד הדרך לכם. הקלה לרצפה נקייה. זה משהו מטומטם במוח. זה יכול להיות זה נותן תקופה של... זה מרגיש כל כך מוזר שאת לא פונה, אבל אני רוצה מדמיין שאת איתי. יו! קבלו קליפ! עושים קליפ, חברים מוכנים? בלב שלי נשארת, איך אני נשארתי בלעדייך היום, איך אני בסרט, תחושה שלא עוברת, תבואי לדקה שרק אומר לך שלום. איך זה שוב קרה לי בלב, איך חסרה לי, לא אמרתי לך שרע לי, ועכשיו קצת קוראת, למה? ככה, צא. מה עשיתי? צא. איי! וואי, זה מעצבנים האחים שלי. נשבע לכם. נראה לי קרס לי. אתה לא מרגיש לי! תקשיב. תשמור עליי.
תשמעו חלק תמונו. השואה אמיתי. זאת מהשעת. תשמעו. אם הוא בא לפתוח, תנהג. What the fuck? W צ'טר. מה זה אמן, אבל אני מת. אני מת! מה זה אמן לא למות? אני מת. אין לך מה לומר. תעשה שלא נורא לה, עוד בלעדיי. נראה לי זה מצוף. מה, אני גרוע. הרבה זמן לא שיחקתי. היה לו חדש. נכון, יש לך את הבאג הזה, אתה כובש לך משהו, זה כמו הג'יפ שאתה מצליחים. אני חייב איזה סלאב, נשבע עוד צ'אג. אבל בטוח הפעם, באמת, סלאב עוד צ'אג. וואי, לא, פאק, 1 HP. בואו, ראיתם? מה? דבר חי. וואו. בן אדם מניאק. נראה לי הם זה. כן, נראה לי בוטים וגם... בסדר, מה זה השיר הזה? שנייה. טוב, בואו אחר כך נחליף אותו. בואו לא לקחו את התיבה מלמעלה, מה אני רואה? לא לקחו את הצ'ייסט העליונה, מה אני רואה? תקשיבו, מנצל לי פה סנייפר, הוא ממות או איזה גפלר, אני טוב. חולים. אני לא אראה להם. וואי, פאק, הוא אם הוא היה זז. זה כאילו מינימום. אוי, זה מעצבנים, הם זזים. לא! בואו אני כוח. אני אלך לאיירדרופ, סבבה? חברים, אני אלך לאיירדרופ. קודם ניתחנו ווין במשתמש השני. עכשיו קוראים למשתמש הזה. בואו נמשיך. אתה יכול לתקן לי את הבעיה? אני לקחתי את הכבל שאני יכול לשחק. אחי שירבים כל פעם. אין כוח. אחר כך נסדר את זה. ואז נשחק ביחד. אבל תשכח את הדלת. שחף אבל מעצבן. כן, אם אתה סוגר, גם אתה שמעת את הצלחות היה בחדר כאן, נכון? כן. סבבת? יו! יוצא לי ספאז. כן, גם לי בתיבה רגילה. ראיתם פה דווקא אין לי סימפל. אתם רואים את זה באג? יש לי אפילו כמעט פול בניות ולא עובד לי, ראיתם? יצא לי היום סטיילה. הבאתי לחבר שלי. לא הייתי שיחקתי אחד ואז היה לי צו ואני לא יודע. Oh my god.
אני כן ראיתי פה עכשיו משהו מעבר. כלום. אז רגע, אותך נחליף בך. שוקו לאמצע. או פשוט נורמלי. במקום השוקו, לא צריך לבלב. בונה. אני אעשה רונדלים, נשבע לכם. נשבע לכם, אני אעשה רונדלים. יש לך בעיה. עוד ספז? במקומה, סבבה, במקומה. במקום המיטקיט, כן. לא, תבדוק כמה זה מוריד 28. במקום המיטקיט, במקום המיטקיט נזרוק אותו נראה לי. לא, תיקח מיטקיט. מיטקיט? אתה צריך למקום האחרון. לאחרון. חברים שלי לא פה. חברים שלי בולנו לו. איפה אני החברים שלי? רק שאלה. לא משנה מה יהיה פה. לא משנה מה יהיה פה. רק שאלה, רק שאלה. משחק, שנשחק ביחד ונתקשר לך, אוקיי? לא משנה מה יהיה פה. תעשה... אחת כזאת משוגעת. בואו נשמע אותי שקט. אני מכיר אותך. הצלקות בגוף. אחת כזאת משוגעת. ואת הולכת חוזרת טובה בעצם נשאר את שלמה עם הרגש אבל הלב שלך נשבר את כבר לא מחייכת את החיוך המוכר את כבר לא מתרגשת להשאיר What the fuck? והחיים שלך נוסרת אז מה עוד יש לך לומר אני עובד פה קשה שיהיה גדול מפואר ואת כזאת מפוארת ועם תכונות של מלאך אני יורד במחתרת כדי להיות רק שלך רק שלך לא משנה מה יהיה פה לא משנה מה יהיה פה What the fuck, איזה דפוק נודר לכם. טוב, אני מת עם הספז. זהו, אני מת. what the fuck, אני עדיין חי? לא! עמק, ארס, אני מת. יש לי גם המם שלי בתוך הזון. הם לא יקרחו עין, כן. יש לי מדקיט, איזה מטומטם. רק שאלה. נראה לי מה חזרה לא משנה. איזה גרוע. כן? כן? תזכור. אוי, זה מפגר. איזה דרופ. ועוד על העץ. אמרתי לך שהם חזרו. עוד משהו אפיק. נשבע לכם. כן, הם היו אותך. תקשיבו מה אני עושה. עדיף לשים את זה עכשיו כי אין לי פה מי. שקט. אומייגאד. די, תעזבו אותו כבר, נו, מיקי. איזה לוט מטורף. אנחנו שני אנשים מתחרים על העלה. שונא פרדות וניתוקים בקיר. שאת לקחת ממני שכחת אצלי את הכאבים שכחת מזמן איך אוהבים
קחי מכאן את המילים היפות, את המבט הפחמן ואת המחמות. קחי מכאן את העולם, אנחנו תלכי עד השיר ושממה. קחי לאט את הזמן שחולף, המסע הוא נצחי רק ענף מתחלף. אל תפחדי לפעמים כשכואב, הכל מסתדר. די! ראית את זה. זכור את זה. די! עוד וניתוקי הקהילה. קונים ומקבלים הכפלת נפח אחסון מתנה. סמסונג. הרבל אסנס החדש. לעד 100% רכות של שערך. לוויון רוז. הרבל אסנס. מישהו רוצה לשחק איתי מונופול? לא. לא. לא לרשם לערוץ, לא להפעיל את הפעמון ולא לתת לייק לסרטון, כי הוא בוט, הוא גרוע. מה לגבות? אתה לא יודע לשחק. בום! לא חרא עליך, אמן תמות. מי אני? זה עוד מוקלט. יו, בן אדם אחד, חברים. מוכנים? לא, לבן אדם. ג'י חברים יקרים, לפנים שלך! לפנים שלך! אוקיי. ג'י חברים יקרים, לפנים שלו! עזבו אותו, לך תחפש. תקשיבו חברים, שנייה חוזר אליכם, אני נותן רגע לאח שלי זה כי אח שלי עוד פעם עכשיו שבא לי פה ואמר בלבל את המוח ומשהו הרס את הסוני, שנייה אני חוזר. טוב אז חברים, סידרתי לו ובלו אתם עדיין תקועים בעבר? חדש, קפסולות אריאל ענקית. קפסולה ענקית ודי, ביי. לא לפחד, פשוט לקפוץ על המים ולשמור חבר אחד קרוב, ואיפה שתלכי אקרא לזה בית, ניגע כמעט בכל רחוב. לא לנסות סתם להזכיר געגוע, זה יאכל אותנו מבפנים. דקה דקה ואז שבוע שבוע, זה מגיע כשלא מחכים. הייתי לוקח הכל לריאות, אמצע הלילה בלי באורות, פשוט לא יודע מה רוצים ממני.
וואי, אתם חברים שניים ואני חוזר לכם. טוב, אז הנה חברים. איפה השואלה? תודה, אני יודע שזה אנגלית, אבל כאילו... וואי חברים, אני כולי אור גוזבאב של ברווז. באתי לעשות קניות ועושים לי פה הנחה ספיישל. זה מרגיש כמו היום האחרון, החליפת כולנו בארון, שוב להישבר, שוב להישרף, עוד פעם להתגלח, לא מנסה למצוא פה היגיון, הובלת אותי רק אל השיגעון, כמה זה עולה רק להיעלם, ללכת כבר ממך. תמיד אוהב אותך קשות, שיחקת שוב עם הרגשות שלי, רק את מגיעה לי. מה נשים? כאכזבות, נפתרו ידידי, אהובתי כבר לא אותי, אהובתי כבר לא אותי. טוב, עשיתי את זה. לא אשאר שוב באותו מקום, הלך ירד אליי שוב החלום, אמר לי לעזור, ככה כבר לא טוב, קר לי במיטה, שומעים את הרעש של זה? הכל פתאום ירד לטמיון, הפך פה את הכל לביזיון, למה כל הזקנה שלי במעולה. אמרתי זה אתה. תמיד אוהב אותך קשות, שיחקת שוב עם הרגשות שלי, למה זה איפה הזו שלי? שיחקת שוב עם הרגשות שלי, למה זה מגיע לי? אין לי דו. מילים גדולות ואכזבות, עשית כבר 1000 טעויות איתי, אהובתי כבר לא רואה אותי, אהובתי כבר לא רואה אותי. טוב, סתם אני נקפוץ פה. בוא ננחת כאן. יש כאן אפילו צ'סט אחת. סטורי טיים. וואלה, אין כאן אפילו צ'סט. וואלה פאקינג...
יומות, שעות מסודרות, משכורת 13, יום מהבית. לא, לא! אני מכן לי כוח. אני מסומה לך. תיכנסו ל... אין על הפרסומות האלה. אתה רק עושה את מהות החיים. חוטף לך דירופה, נהדור. אנחנו שני אנשים. פרדות וניתוקים תקילה שנשחקים הזיכרונות שאת לקחת ממני. שכחת אצלי את הכאבים, שכחת מזמן איך אוהבים, הזכרתי כל הזמן את מה שאין לי. קחי מכאן את המילים היפות, את המבט הפחמן וכמה חלומות. קחי אותי גם אם את יכולה, כי החסד שלכי את השיר נשמע. קחי מכאן את הזמן שחולף, זר נצחי רק ממש מתחלף. תפחדי לפעמים זה כואב, הכל מסתדר תוותרי על הלב. שונא פרדות וניתוקים תקילה שנמחקים הזיכרונות שאת לקחת ממני. שכחת אצלי את הכאבים, שכחת מזמן איך אוהבים, הזכרת לי כל הזמן את מה שאין לי. הביטחון, החברים, המסיבות, האישונים, כל הסודות שאת השכחת ממני. את שלום לך, אהבה שלי, היית שותפה שלי, הלוואי ותמצאי כל מה שאין לי. אם אהבתם את זה, אולי תאהבו גם אותנו. אנחנו חיותה. אחלה ביטוח בריאות מחמד, אז שווה להיכנס לאתר. מה זה? יופי של סרטון, למה חייבים לדחוף פרסומת? סרטון, אתה עולם, סרטונים שלנו בחינם. לפחות שיסתכלו באתר. מהירות ספוטיפיי. לא הייתי דפוק עד שהכרתי אותך. אם זה נותן לך סיפוק, עשית לי מנס והלך. הפסקתי כבר להמר ככה כמו שלום לך בנוק. את עשה אני אומר, איך מנקים את הלב עם הדיבור מלוכלך. לא היה לי משהו מדהים שסחרתי מראות, לא זזתי גם לא שמתי, אני חיכיתי שלום. אחד בנוק. שתי נגדים. What the fuck, איזה כלב. מותיר לכם. תמיד חיפשתי איך להיות שלך, קיבלת אגו בעולם שלך. בואי נרים לחיים על עוד רגע שהפסדתי אותך. אני הולך ולתיקות איתך, אתה חזית היום זה גשם כי הלב שלך. לא, זה עצוב לי כל כך,
עושה טיול בזריחה, הולך לי בסלדה. נהנה השמחה, נשאר לי רק משאלות. מתי יבוא המזל ויחבק אותך עוד פעם? זה לא סתם, זה סרט של אוסקר. ואת כוכבת גדולה, אצלי גם בחלומות. תמיד חיפשתי איך להיות שלך, גברת אגו בעולם שלך. בואי נרים לחיים על עוד רגע שהפסדתי אותך. אני הולך ולטיפות איתך, אותך עשית היום זה גשם כי הלב שלך לא אוהבת שלי וזה עצוב לי כל כך. What the fuck? אני הולך ולטיפות איתך, אותך עשית היום זה גשם כי הלב שלך לא אוהבת שלי וזה עצוב לי כל כך. אתם רואים את הבית הזה? זה הבית הראשון שגרתי בו, אחרי שהייתי בבית של ההורים. אני רואה לי נתת הזה, What the fuck you doing? עכשיו, למה אני מראה לכם את זה? כי פה, בנקודה הזו... Good dog. יכולתי לגור לבד, ההוצאות שלי עלו מן הסתם וראיתי... טוב חברים, זה הסרטון היום. What the fuck, איזה סרטון מטורף. עד שיכול לפתן בלייק ובסאב, להירשם לערוץ, וניפגש בסרטון הבא, יאללה ביי.